יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיי. שלום לכולם, מדברת רונית שינפלד. אומרת לנו התורה שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. הדרכים של התורה זה דרכים של נועם, אבל כל המטרה של התורה, כל הנתיבים של התורה, להביא אותך לנקודה אחת, נקודה של שלום, שאנחנו נלמד איך לחיות בשלום אחד עם השני. שלום בית מתחיל ונגמר בנקודה אחת, בעבודת המידות, בשינוי האישי של כל אחד ואחת מאיתנו, שאנחנו מכוונים את עצמנו לחיות בשלום, לחיות בוויתור, לחיות בהכנעה, לראות את הרצון של השני לפני שאנחנו רואים את הרצון שהוא שלי. לא כולם יודעים, אבל התורה מצווה אותנו להתחתן, להקים בית בישראל כדת משה וישראל, מסיבה אחת פשוטה, בכדי שאנחנו נלמד איך להשתנות. אנחנו מתחתנים בכדי לחיות בזוגיות. לא טוב היות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. ואומרים המפרשים, מה זה עזר כנגדו? העזר, העזרה הכי טובה שאני מביא לך מישהו שחי איתך בתוך הבית שהוא נגדך. לא של מלחמות, שהוא ההפך ממך, שהוא ההפך ממך, אבל זאת העזרה הכי גדולה, כי רק ככה את תוכלי להשתנות. אנחנו מחפשים קואוצ'רים, מחפשים אימון אישי, תדעו לכם שהקואוצ'ר הכי טוב בעולם זה הבעל שלך. הקואוצ'רית הכי טובה בעולם זה אשתך. כי הם אלה שמלמדים אותנו איך להתנהג הרבה יותר טוב, הם אלו שיביאו אותנו בסופו של דבר, אם נעשה את העבודה כמו שצריך, הם אלו שיביאו אותנו לעולם הבא. אומר לנו אחיד הקדוש, שאם אין שלום בבית, השם ישמור, אבל הסמך מם שם את הכלים שלו בבית. הסמך מם עובר לחיות איתנו חס ושלום באותו בית. אם אין שלום, אם יש קטטה, אם יש מריבות, אם יש צעקות, הסמך מם יש לו רשות לבוא ולהיכנס הביתה. אני פונה אלייך בת ישראל יקרה, תזכרי תמיד, אישה בונה, אישה הורסת. הכל בידיים שלנו. אל תבחרי להיות צודקת. תמיד תזכרי להיות חכמה. לוותר, שכל נתיבותיה שלום. אם אנחנו בוחרים בדרך של תורה ומצוות, אנחנו צריכים להבין שכל הדרכים שלנו, כל ההנהגות שלנו צריכות להביא אותנו לנקודה אחת. אני חיה בשלום. נשים יקרות וצדיקות, השם ישמח אתכם, מדברת אני הקטנה ובערן, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, אנחנו נדבר היום על דבר על זה עומד כל הבית היהודי, זה שלום בית בעזרת השם. אז אני רוצה ככה לחזק אתכם בדבר ככה עצום, שאומרים שהכהן הגדול היה עומד בבית המקדש וכל הזמן מקריב את הקורבנות. קורבן התמיד היה קורבן התודה. וכל הזמן, כל מי שהיה מגיע, כל הזמן הכהן היה מקריב את הקורבנות. אז היום אין לנו בית מקדש, והכהן הגדול זה את, אנחנו אנשים בתוך הבית שלנו. הקורבנות שלנו זה התפילות שלנו. הקורבן התודה שכל הזמן אישה צריכה להודות על מה שהקדוש ברוך הוא נותן לה, על בעלה ועל הילדים שלה, זה לא מובן מאליו. ולבקש ולהתפלל בתפילה שלה על שלום בית. יש שלום בית, יש עושר, יש בריאות, יש שמחה, יש אהבת חינם, יש נחת לילדים, יש בריאות בנפש, יש בריאות בגוף. וכמה אנחנו צריכות להיות חכמות ולא צודקות. תהיי חכמה ולא צודקת, כי מי שלא צודקת היא נהיית צדקת. ומה זה צדקת? שבסופו של דבר, ועל זה נאמר ותשחק ליום אחרון, כמה חשוב שאישה תרכין ראש, שאישה תחבק, שתדע להכין את הבעל, כי הוא שונה מאיתנו, והשלום בית שלנו זה השלום במלכות, זה השלום למעלה בעולם העליון, שיש שלום למטה, יש שלום למעלה. אז כמה חשוב שאנחנו באמת ניתן את כל כולנו, ולא רק להתפעל על הבתים שלנו, על כל בתי ישראל, לבקש מבורנם שיש שלום בית בכולם, בכל בתי ישראל, שבעזרת השם שום בית לא יתפרק, שלא יהיה חס וחלילה הגירושים, שלא בכלל את הדבר הזה, שיהיה רק עוד בתי מקדש שיבנו לבורא עולם, וכל בית זה השכינה שרואה לאותו בית. כמה חשוב שאנחנו אנשים, שלום בית זה ממך, הכל ממך,
תהי חכמה, אל תהי צודקת, בא לך אמר לך מילה, הילד אמר ככה, זה לא הוא אמר, זה הקדוש ברוך הוא אמר, להפך, תחשבי בתועלת, מה, שמה אתה רוצה להגיד לי? ומפה תצמחי ותגדלי, ותגדילי את שמו של השם יתברך, ושתתקיים בנו באמת, באמת, שכינה, שתישה בכל בתי ישראל. אוהבת אתכם מאוד מאוד. שלום לכולם, מדברת מיטל נגר. ידוע שבית המקדש נחרב באבון שנאת חינם. תמיד מדברים על שנאת חינם בין הציבור, אבל היום אני רוצה דווקא לדבר על שנאת חינם בתוך הבית היהודי. בין הזוגות. כמעט כל נער ונערה לא עוצרים להתפלל כדי להתחתן ולהקים בית בישראל. והקדוש ברוך הוא יושב למעלה ותוהה, וואי, איזה מסכנים, הם רוצים להקים זוגיות, להקים בית בישראל, הם חפצים בזוגיות. וואי, כמה שאני מבין את הצער שלהם, אני ממש חווה את הצער שלהם. גם אני קמה לזוגיות, אומר השם. אהבה גדולה שהייתה אמורה להיות לי בין כנסת ישראל לביני, אומר השם. ולצערי, לא כולם איתי, הרבה איבדו את הדרך. אז איזה מין זוגיות נותרה לי, שואל הקדוש ברוך הוא. ככה אפשר לבנות בית? ככה אפשר לבנות בית מקדש? כשאין זוגיות? לכן, מחל הקדוש ברוך הוא על כבודו וזיקה את נערי ונערות ישראל להינשא ולהקים בית, כדי שלא יהיו בצער כמו. ולנו, יש חיוב בזמן החופה, הרגע המרגש ביותר בחיים, לשבור את הכוס, זכר חורבן בית המקדש, ולהראות לקדוש ברוך הוא שבתוך השמחה שלנו אנחנו לא שוכחים אותו, להפך. בזמן שבירת הכוס צריך לעצום את העיניים ולבקש מהשם יתברך שיבוא לשכון אצלנו בבית, עד שיבנה בית המקדש, שלא יישאר חסר בית. אבל איך? כדי שהשם יוכל לשכון בתוך הבית שלנו צריך שיהיה שלום בבית. שלום זהו שמו של השם יתברך, ובמקום שאין שלום גם השם לא נמצא. וכמה זוגות רבים בתוך הבית על שטויות, ולמה? הכל בגלל מידת הגאווה, כל אחד חושב שדווקא לא מגיע מה שהוא רוצה. נשים יקרות, בבקשה, קחו את עצמכם בידיים, תהיו המבוגר האחראי בבית, תתחילו לשנות ולהשתנות. אומר לנו הרמב״ם, ציוו חכמים על האישה, שתהיה מכבדת את בעלה ביותר מדי, והיה לו עליה מורה, ותעשה כל מעשיה על פיו, והיה בעיניה כמו שר או מלך, מהלכת בתאוות ליבו, מרחקת כל שישנה, וזהו דרך בנות ישראל הטהורות והקדושות. בבקשה בנות, לכבוד השם, תדאגו לאהבת חינם בתוך הבית, תדאגו לשלום בתוך הבית, נדע כנגד מידה בעזרת השם שנזכה לשלום בין כולם ולבניין בית המקדש. תזכרו, באהבת ישראל נביא את הגואל. שלום לעם ישראל היקרים, מדברת מיכל שוקר. ידוע שהחטא שחטא האדם הראשון הוא כפיות טובה, ועד היום אנחנו מתקנים אותו, אך לא בשלמות. אם היינו באמת מאמינים בהשגחת השם שהכל מדויק והכל מאיתו התברך, והזיווג שהתחתנו איתו הוא הזיווג המדויק עבורנו לתיקון נשמתנו ולטובתנו העליונה, בוודאי שהיינו בהכרת הטוב לבן זוגנו לכל סביבותינו, ונמצאים בשלום בית עם בני ביתנו, ובונים עוד לבנה של בית מקדשנו. שמעתי מהרב ארוש דברים שכתובים בגמרא, שכל בית שנבנה, נבנית חורבה אחת מחורבת ירושלים. זאת אומרת, כל זוג שנישאים, אז נבנית עוד חתיכה מירושלים. עוד חתיכה מבניין בית המקדש נבנה. הבית של השם זה בית של תפילה. בית של שמחה, בית של אהבה, בית של שכינה הקדושה, אז כל בית שזוכים שהבית הוא בית של תפילה, הבעל מתפלל, האישה מתפללת, הילדים לומדים להתפלל, להגיד תודה לבורא עולם על כל דבר, להגיד תודה לבן הזוג על כל דבר שהוא עושה עבורנו, אז זה בית שבו שורה השכינה הקדושה, כמו בבית המקדש, שבו שורה השכינה הקדושה. והשם בונה את הבית פירושו שיש חיבור בין האיש לאישה, בבית של תפילה, בית של שמחה, על זה נבנה בית המקדש. זאת אומרת שכל בית שיש בו חורבן, הבית הזה דוחה את גילוי משיח, ודוחה את הבניין של בית המקדש, ואפילו מחריב לבנה מבית המקדש. תבינו איזו משמעות גדולה וכבדה יש לנו על השלום בית שלנו. אז בואו בבקשה, עם ישראל נהיה בהכרת הטוב, בשמחה, ובהשפעה טובה וחיובית אחת כלפי השני, זה על זו. ויחד נקרב את הגאולה, נקרב את גילוי משיח ונקרב את בניין בית המקדש שנוכל להיות בו ולשמוח בו, בניין לעדי עד, אמן.
בנות מלך יקרות ואהובות, מדברת אודליה לוי. שלום בית, שלום בית מלשון שלמות, שלם. שלם זה דבר אחד. הנשמה שלנו מורכבת מחצי זכרי וחצי נקבי. כך השם ברא אותנו, בכל חצי משלים את החצי השני. אם את עם בעלך, אז כך בעצם השם ברא אותך, זה החצי החסר שלך, של הנשמה שלנו בעצם. וכאשר בעלך מעצבן אותך, זה החצי השני שלך שמעצבן אותך. זה כמו להגיד, אני מעצבן את עצמי. כך שממילא זה מיותר להגיד כך, או להרגיש כך, או לחשוב כך. השם ברא את העולם מושלם, שלם, אחד. וכשאת עם בעלך אחד בעצם, אז מתקיים אחדות, אחדותו בכל משלה. מתקיים שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. את אחד עם השם, עם הבריאה. כשעלו החיות לתיבת נוח למשל, הם עלו זוגות זוגות כדי שימשיך העולם. זוגיות זה הסוד של האחד. האישה עזר כנגדו. כאשר בעצם המצב הראשוני, המצווה הראשונית היא פרו ורבו מלאו את הארץ. זה לא יכול היה להתקיים לבד, רק זכר ונקבה. כלומר, את ובעליך וכל עבודת השם של האישה בעצם, זה לעשות את העולם, את הבריאה אחד. להיות עם בעלך אחד, זה לוותר, לוותר, ויתור. ויתור זה אותיות יותר. כשאת מוותרת, מקבלת יותר. לשמח את בעלך, להבין אותו, כל זה בעצם אנחנו עושים לעצמנו, עושים למען הקדוש ברוך הוא. זה עבודת השם שלנו. שיהיה לנו שלום בית אמיתי, בכל בית ובית, שלום בעצמותינו, שלום בתוכנו, שלום בעולם, שלום בינינו לבין אחינו, בינינו לבין שכנינו. יהיה רצון שבאמת השלום הזה יביא את הגאולה ברחמים, בשלמות, באחדות. אמן. שלום בחילך שלווה בארמנותיי.